ברסלב היו דורשים את הפסוק במגילה ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו, שאסתר מרמזת על הנשמות שיודעות לתוך הסתרת פנים, שזה ארמונו של אחשוורוש, זה פיתויי העולם הזה, התאוות, הממון, הכבוד של העולם הזה. אנחנו יורדים לתוך הניסיונות האלה. המגילה מרמזת לנו מה אנחנו צריכים לעשות כאשר אנחנו נופלים לתוך המקומות האלה, שזה נקרא ארמון של אחשוורוש. העיקר זה לעשות את מאמר מרדכי כאשר היינו וקיבלנו באומן. מה הכוונה באומן? הצדיק מאיר בנו. הצדיק שנמצא באומן מאיר בנו עצות ומאמרות והתחזקות וחיות מה לעשות כשאנחנו נופלים לתוך ארמונו של אחשוורוש. והעיקר זה שנזכור שברגע שאנחנו מתקשרים עם הצדיק האמת, הוא מקיים בנו, בהתקשרות שלנו איתו הוא מתקיים, ומרדכי מתהלך הצר בית הנשים לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. הוא מובא בספרים הקדושים שמה יש רמז גדול, מה שלום אסתר ומה יעשה בה, פעמיים המילה מה מוזכרת, ובקבלה כתוב שאור מה זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, זה נקרא אור התיקון, אור האמונה ואור הדעת. כאשר אנחנו מקיימים את מאמר מרדכי, מאמר הצדיק האמת, כפי שהיינו איתו באומן, כפי שקיבלנו מהצדיק שנמצא באומן, על ידי זה הצדיק מתהלך חצר בית אנשים. חצר בית אנשים זה הנשמות שנפלו לתוך חולשה ורפיון בתוך ארמונו של אחשוורוש. מה הוא עושה? הוא מתהלך סביב החצר ומאיר בנו אור מה? אור של אמונה ותקווה ושל התחזקות ושל רצונות בתוך הנפילה שלנו. ואחד הדברים שרבנו גילה לנו זה ההתקשרות בינינו לבין הצדיק וההתקשרות בינינו לבין כלל נשמות ישראל. כי ככל שאנחנו זוכים יותר לקיים, הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיק ולקיים ואהבת לרעך כמוך, על ידי זה הצדיק מאיר לנו בתוך המקום שאליו אנחנו ירדנו לצורך הבירורים, מה שמעבירים אותנו משמיים, להאיר בתוכנו אור מה, והאור מה זה אור האמונה והתקווה, אור החיות של הקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה אנחנו זוכים לצאת מארמונו של אחשוורוש.